שלום לכולם, אני סמדר יפרח מהמטבח שלי באהבה, והיום אני רוצה להראות לכם איך להכין זלביה. המצרכים הם 4 כוסות קמח מנופה, כף שמרים, קורט מלח, כף שטוחה סוכר, מים ושמן לטיגון. אופן ההכנה: אני מוסיפה לקערת הקמח את השמרים, הסוכר והמלח ומערבבת. אני מוסיפה מים בהדרגה וממשיכה לערבב. אם צריך, אני מוסיפה עוד מים. הוספתי 1.5 כוס מים. אני לשה לבצק אחיד. אני מפזרת מעט קמח על משטח העבודה, מניחה את הבצק וממשיכה ללוש לבצק אחיד. מאוד חשוב לעבד את הבצק. אני משמנת קערה. אני משמנת את הבצק ומניחה בקערה. מכסה במגבת ומניחה בצד לשעה. אני שמה שמן במחבת על אש בינונית, וכשהשמן חם אני מרטיבה את הידיים במים, לוקחת חלק מהבצק, פותחת אותו מעט ומניחה בשמן וממלאה את כל המחבת. ומטגנת עד שבתחתית הבצק נהיה צבע זהוב יפה. אני הופכת לצד השני ומטגנת עד לצבע זהוב יפה. מוציאה לקערה על נייר סופג.
וכך אני ממשיכה להכין עד שנגמר הבצק. זלביה מוגש בדרך כלל עם מרק תימני וחילבה. אפשר לאכול את הזלביה כלחם. מתכון למרק תימני בחילבה אפשר לראות בערוץ שלי ביוטיוב. אני סמדר יפרח מהמטבח שלי באהבה. לעוד מתכונים ייכנסו וירשמו לערוץ שלי ביוטיוב. ניתן לרכוש את ספרי הבישול והאפייה שלי מאמזון, ובהצלחה.